שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. רץ למרחב מוגן, אחת. מגיע למרחב מוגן. עשר. ואחר כך, אחת. שתיים. אחת. שתיים. ובשתי ידיים, אחת. שתיים. אחת. שתיים. מרגיש מחשבות, לופ רגשי שאני לא רוצה להיות בו, חוזר לסופט ריסט. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. 10